אבל עכשיו, האורחת הבאה שלי, אישה באמת יוצאת דופן. אחרי שנולד בנה השלישי, אביחי, ילד שהובחן כלוקה בתסמונת דאון, היא בחרה לאמץ גם את קרן, שגם היא ילדת דאון. עברו שנים, שני הילדים התבגרו והתאהבו אחד בשני. לפני יומיים, בנה הביולוגי אביחי וביתה המאומצת קרן, שניהם כאמור עם תסמונת דאון, התחתנו, שעה טובה. אנחנו רוצים לשמוע על זה, גבירותיי ורבותיי, הרבה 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 כבוד לאורחת הבאה שלנו, חיה בן ברוך. שלום חיה. שלום חיה. קודם כל מזל טוב. תודה רבה. המון המון מזל טוב. זה היה החתונה הכי מרגש. איך הייתה החתונה? זה היה קודם כל בעננים בצפת, וכולם באו מהבית ספר שלהם, וכל החברים שלהם, וכל השכונה שעזרו לנו לגדול אותם, והיה חוויה. אז בואי נחזור אחורה בסיפור. איך בעצם גילית שאביחי בנך לוקה בתסמונת דאון? מתי זה קרה? אז קודם כל אני גרתי באלסקה ולמדתי להיות מילדת, והוא היה הילד השישי לפני שני הפלות טבעיות. אז כל ההריון אני התפללתי בשביל ילד חי. עשיתי חלבון עוברי, הכל היה בסדר, עשיתי אולטרסאונד, הכל היה בסדר, זה היה לפני 20 שנה. וכאשר הוא נולד, ראיתי שהאוזניים שלו היו מקופלות, שזה אחד מהסימנים של תסמונת דאונס. ואני שאלתי את המילדת שלי אם הוא ילד עם תסמונת דאונס, והיא אמרה, לא. השרירים שלו די בסדר, לא היה לו פס אופייני לילד עם תסמונת דאונס, אז היא אמרה, תיקח אותו הבית, אהוב אותו, וזה מה שעשיתי, אני חיברתי לילד שלי, ולמחרת לקחתי אותו לרופא ילדים, גם בדקו אותו, ואני גם כן שאלתי אותו אם הוא היה ילד עם תסמונת דאונס, לא. אחרי שבוע, מתברר שהוא לא גדל והיה לו מום רציני בלב, גם חורים למעלה, גם חורים למטה, המסתם המטרלי היה... שזה גם אחד הדברים האופייניים לילדים. מאוד אופייני לילדים עם תסמונת דאון. ובעוד שאצל אנשים אחרים, אם נולד להם ילד עם תסמונת דאון, החיים באמת מוקדשים אך ורק לו, או שהם קצת מתאבלים על הדבר, או... את החלטת לעשות מעשה ולאמץ עוד ילדה עם תסמונת דאון. כן. מה שקרה, זה היה קצת חוצפנית. רציתי שהחיים של הילד שלי תהיה יותר טוב, שהוא לא תהיה לבד, ואז הייתי צריכה למצוא ילד אחר עם תסמונת דאונס. מה שקרה, שהייתי בכנס ושם שמעתי סיפור על תאומים. לא עם תסמונת דאונס, היה להם מחלה גנטית אחרת, שהם נפטרו בגיל 18, ובשירותים שלהם היה להם יומן. אז אחרי שהם נפטרו, האמא קראה את היומן, והיא ראתה איך זה היה כל כך טוב, שהאחד היה לו את השני. אז מזה חזרתי מהכנס הזה ואמרתי לבעלי, בוא לאמץ עוד ילד או ילדה עם תסמונת דאונס, שאביחי לא תהיה לבד. כן, זאת החלטה מאוד מאוד אמיצה לעשות את זה. כן, אבל ברוך השם, יש ארגון מי שרוצה ילד עם תסמונת דאונס, מי שרוצה לעזוב, הם יכולים לעשות את השידוך. ובדיוק ביום הולדת הראשון של אביחי, קיבלנו אנשים שבאו אלינו, תינוקת בת 9 ימים, אח בן 4, אמא ואבא וסבתא אלינו, והיא רק הייתה בת 9 ימים. בתשעה ימים הגיעו לכם ההורים שלה? ההורים, ואנחנו חשבנו שהם רק באו לבדוק אותנו. לראות האם אתם ראויים שתימסר לכם. כן, והם באו ב-10, ב-2:30 הם השאירו אותו בתוך הידיים שלנו. וזה היה נובמבר באלסקה, והיא לא הייתה מסוגלת לקחת בקבוק. ולא הפסדתי להניק את אביחי, אז הנקתי את שניהם ביחד. את אביחי ואת קרן ביחד באותו כמו תאומים. תראי, הם איתנו בקהל, נמצאים עכשיו, קודם כל נגיד להם שלום. אביחי וקרן. איך אביחי, שהוא היה אז ילד מאוד מאוד קטן, איך הוא קיבל פתאום את האחות החדשה? קודם כל, הוא היה כל כך קטן, שזה כאילו טבעי שהיא גדלה איתו. כאילו, הם גדלו ביחד מאז. כן. כאילו, היה להם קשר כמו אחים ואחות, כאילו, מאז. ומה זה אומר ככה מבחינת שגרת החיים, לגדל שני ילדים עם תסמונת דאון? כאילו, הילד הראשון מאוד קשה לכל בן אדם. ילד רגיל, ילד עם תסמונת דאון. הילד השני, ההורים קצת מומחים.
אז זה הרבה יותר קל. ומתי הבנת בעצם שיש בין אביחי וקרן קשר מיוחד שאפשר לקרוא לו אהבה? מה שקרה בעצם בבר מצווה שלו ובבת מצווה שלה, אנחנו לקחנו אותם לכותל לירושלים, לבית מלון, ובעלי לקח אותו לכותל לצד של הגברים, ואני לקחתי את הבנות, והוא חזר והוא אמר, התפללתי שקרן היא הקלה שלי. בבר מצווה. בבר מצווה. טוב, בבר מצווה החליט שהוא מתחתן איתה. כן. ואני חשבתי שזה היה צחוק. כן. אז אני הסתכלתי על קרן ואמרתי, ה-ה-ה, הוא רוצה להיות החתן שלך. והיא נתנה לי מבט, כאילו, אמא, את לא ידעת כלום. אז אני שתקתי בגלל שלא ציפיתי לזה. ציפיתי להתחתן אותו עם מישהי, עם תסמונת דאון, הבנים הקרים. אז חשבתי שזה יכול להיות מטרה מאוד טובה, אבל לא ציפיתי שאוהבים אחד את השני. אז אני חיכיתי 5 שנים, כאילו לא נתתי להם אנרגיה לזה, לא דיברתי על זה, לא, שום דבר. ולפני 6 שנים הם באו אליי והם אמרו ביחד, בעוד 5 שנים אנחנו מתחתנים בל"ג בעומר בערך. ואז ראיתי שהם היו ממש רציניים. כל פעם שהוא הלך לחתונה או לאירוע, הוא חזר והוא אמר, בחתונה שלנו תהיה מפה לבנה עם חוט תכלת, ותהיה הזמר הזה, ותהיה השיר הזה. ממש תכננו את כל פרטי הפרטים של החתונה. נכון. וזה לא היה נראה לכם אולי קצת מוזר, או מה הסביבה ככה אמרה, כי בכל אופן הם אחים. תשמעי, אם הם גדלו במוסד ביחד ורצו להתחתן, אף אחד לא יגיד, זה מוזר. נכון. אוקיי. אבל הם גדלו במשפחה, ואת אימא, וכולם, שניהם קוראים לך אימא. כן, אבל אני חושבת שאנחנו לא הסתערנו שהיא ביולוגי. יש לנו עוד 2 ילדים תסמונת דאון בבית, ואביחי כל הזמן משוויץ, אני ביולוגי והם לא. לא שאין משמעות לזה בבית, אבל זה מה שקורה. יש לנו קטע מתוך החתונה. כן? שהייתה רק לפני יומיים, ביום רביעי. בואו נראה. פה. עכשיו זה בא לטובה, ליום הבא אני נשבע. אז אחי הבא הרי בעולם, אך בסוף. נכון. בהרגשות, בכוונות אני נשבע. רוצים שתהיו מאוד שמחים. אתם שמחים? בטח! סירה תרופה בלב הים, אין חוף מקלט, הכל עבד, אני חוזר ושוב נשבע. נשבע כמו היום הזה שבא, כמו מילה אחת פשוטה, בחיי אני נשבע. נשבע את חושבי. זה אומר שזה לי, אבל זה משה וזה. ואת יפה כמו כאב, באת ולקח פינה בלב. אני חופשי. אם יש דרך, ירושלים. ירושלים, בעיני, זה מזר עולי. אם לא, יש כדי. אני לא זוכן. אם לא, עלה. ואיך הוא זה לי. נשבע. היום הזה שבא, כמו מילה אחת פשוטה, בחיי אני נשבע. נשבע כמו פרפר לאש, כמו גופי המינו. מאוד מרגש. מאוד. מאוד מאוד מרגש. איך הרגשת ביום הזה? אני בכיתי, אני חייכתי, אני בכיתי, חייכתי. אני חושבת שכולם היו בעננים. כן. האמת שככה, באמת, למתבונן מהצד, באמת אנחנו נחשפים לסיפור הזה רק ככה, דרך הרעיון הזה. באמת הדמעות חונקות את הגרון. ואני בטוח שלחיות את החיים ולהגיע אל רגע השיא הזה, זה דבר שהוא פשוט מציף בלי... אני חושבת אנחנו עדיין שמה. כן. כן. מה יהיה הלאה? מה העתיד? אז אביחי וקרן, יש להם את הדירה מתחתנו, שהם גרים שם. אביחי כבר גר שם חודש, לבד. המטבח שלהם תהיה חלבי, שהם לא יתבלבלו בין חלבי ובשרי.
ואתמול, אחרי החתונה שאני הייתי גמורה, הם באו לבית שלנו, והם לקחו את כל הציוד של קרן, והם הביאו את זה הביתה, וסידרו את הארונות, והם ישנו ביחד. וואו. Yeah. אז... התקווה שלי שאנחנו יקים הוסטל של זוגות דתיות בצפת, וקרן ואביחי בעזרת השם תהיו הראשונים. אז לסיכום ככה, באמת, כי הסיפור שלך כל כך ממלא בהשראה ותקווה ושמחה, מה יש לך להגיד להורים שמתמודדים עם לידה טריה של ילדים תסמונת דאון? קודם כל, מזל טוב. ואני חושבת, אני אומרת להורים שרק נולד להם ילד עם תסמונת דאון, שאת תביאי את הילד הזה יותר מכל הילדים שלך. את תקבלי נחת מכולם, בעזרת השם, אבל מהילד הזה, זה תהיה מיוחד. ובהתחלה הם חושבים שאני משוגעית, ואחרי 3 חודשים, 4 חודשים, הם באו אליי, והם אמרו, אם כל מישהו אמר לי על תסמונת דאון, מה שאת אמרת, זה היה הכי נכון. חיה בן ברוך, תודה רבה. שיהיה לך באמת רק טוב. תודה. באמת שוב תודה ששיתפת אותנו בסיפור הזה יוצא הדופן של קרן ואביחי, ואני רוצה לאחל לשניכם מזל טוב. מזל טוב.